היום אנחנו פה במרכז לתזונה ואימונים, אנחנו כבר עומדים על 350 מתאמנות, שזה מטורף, זה מדהים, והדרך הייתה כל כך מתוקה ומדויקת עבורנו. נעים מאוד, אני אליאן בן שושן, בעלת מרכז לתזונה ואימונים, אליאנס פלייס, שנמצא בעפולה. התחלנו לעבוד לפני חצי שנה בערך עם חברת אדוונצ'רס של יונתן, בסטודיו בוטיק שהיינו, הצליח להביא אותנו ל-170 מתאמנות. חשוב לי לספר שעבדנו עם הרבה חברות, ומשהו עם החברה של יונתן, זה היה משהו אחר. אני לא אשקר, כן היה לפעמים תקיעויות, בהתחלה היה מטורף, ואז זה היה איזה סוג כזה של פתאום נתקע. אבל מה היופי בחברה של יונתן? שיש עם מי לדבר, יש עם מי לפנות. הם הצליחו להתעלות על הדבר הזה שקוראים לו שנייה שקט. ומפה לשם אנחנו נמצאים איפה שאנחנו היום, ויש לו עובדים בצורה הכי טובה, הכי מדויקת שיש, נאמנים, זמינים, עם חיוך על הפנים, עם סבר פנים מחייכות, שכיף פשוט להתנהל מולם. אם היה לי חלום בחיים האלה, זה לפתוח מקום תחת קורת גג אחת, שיהיה בו את כל העולמות שלי, לקבץ אותם מקבץ אחד, שזה גם תזונה, שזה גם אימוני כוח, וזה גם פילאטיס, ואני יכולה להגיד לכם שזה נהיה ונרקם והתחזק בזכות הדבר הזה שקוראים לו אדוונצ'רס יונתן. השמתם לי חלום ענק, ויש לכם חלק ענק בו, ואני רוצה להגיד לכם תודה ענקית שהבאתם אותי לאיפה שאני היום. כן, אני שוב אגיד, יש לכם חלק ענק מהדבר הזה.